אתה יכול לנסות הרבה יותר דברים, אבל אתה לא יכול לפתח את היכולת שלך לעשות את סך כל הדברים, לפחות לא על פי הפשט. למה לא? כי אם הישויות שקיימות פה היו יכולות לפתח את היכולת שלהם לרמה אינסופית, אז במילא לא היה הבדל בין המציאות אליך, ואז לא היה יכולת לעולם להתקיים. מה שמבדיל את הישויות שקיימות מהמציאות, אחד ההבדלים, או ההבדל המרכזי נגיד, שזה אותו דבר בעצם, זה המוגבלות של הישות ביחס למהות שלה. זאת אומרת, יש מציאות שהיא אינסופית, שיש לה יכולת אינסופית. אנחנו חלק, כל אחד הוא חלק ממנה. עכשיו, מה שמאפשר את הדינמיקה בינינו, זה שיש מציאות אחת שיש לה יכולת של הכל, וכל אחד, כל אחד מהחלקים יש לו תת יכולת. כל אחד מהחלקים לקח תכונה אחת של המציאות, אבל יש אינטראקציה בין הישויות. עכשיו, מה יקרה עם ישויות? יהיה להם פתאום יכולת אינסופית של המציאות. אז במילה, כבר לא יהיה הבדל בין הבן אדם לבין המציאות. אם לא הבדל בין הבן אדם לבין המציאות, לא יקיום לעולם. רגע, שנייה, אתה יכול להגיד אז מה? מי אמר שאתה צודק? שמה? אולי במה שאתה אומר. שמה? אתה אומר זה לא אפשרי. או שאני הבנתי. אני אמרתי על פי הפשט זה לא אפשרי. על פי הפשט. קודם כל אנחנו זורים את ההיגיון של הלא אפשרי. אחר כך נסביר לך למה זה אפשרי, בסדר? בוא נתחיל מהלא אפשרי. עכשיו, קודם כל בגדול שתבין, הקיום של העולם תלוי בכך שלכל ישות יהיה יתרון וחיסרון על ישות אחרת, כי אם אתה והיא תוכלו לעשות בדיוק את אותם דברים, אז כבר לא יהיה לך שום משמעות לה ולא שום משמעות שלך, ואם אתה תוכל לעשות את סך כל הדברים, אז לא יהיה הבדל בינך לבין המציאות. נגיד דוגמה שאתה תוכל לעשות מה שאתה רוצה, ואז נגיד שנשדרג אותך, ואחר כך אתה תגיד, אני רוצה שיהיה לי יכולת לברוא עולמות. למה לא בא לי לברוא עולמות? אני רוצה לברוא את השמיים ואת הארץ, ואני רוצה לברוא את המקום ואת הזמן וכו' וכו'. ונגיד שנשדרג אותך ליכולת אינסופית, אז בעצם אתה תהפוך להיות אלוהים, נכון? אתה תהפוך להיות המציאות עצמה. עכשיו, ואז כבר לא יהיה קיום לעולם. זאת אומרת, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שקיומה של המציאות תלוי בכך שהישויות שבה היו מוגבלות. קיומה של המציאות תלוי בכך שהישויות שלה היו מוגבלות. אלא מה? שיש ישויות שעל פי הפשט, עוד פעם אחר כך נסביר על פי העומק, אבל יש ישויות שעל פי הפשט הישות שלהם מוגבלת ב-100%. נגיד שולחן, הוא לא יכול להגדיל את היכולות שלו. הוא שולחן. עכשיו, לעומת זאת, אם כל הישויות היו מוגבלות ביכולת שלהם, שהם לא יכולים להתפתח בכלום, גם אז לא היה משמעות למשחק. למה? כי אז כל הישויות היו דוממות, ואין לנו שום... אם כל הישויות שבעולם היו דוממות כמו שולחן, נגיד, אז גם לא היה שום קיום, אין כן משמעות לקיום. לכן יש חלק מהישויות, שזה כגון בני אדם, שיכולים להגדיל את חלק מהיכולות שלהם. וכמו שיש חוקי פיזיקה שנקבעו חוקים מסוימים, שאפשר לומר שהם נקבעו באופן שרירותי, הרי יכולים להיות חוקי פיזיקה אחרים. באותו מידה נקבעו חוקים, בן אדם יכול, זה הטווח, הוא יכול מפה עד לפה, זה הוא לא יכול, זה הוא כן יכול, זה הכל. הוא לא יכול פחות מזה, לא יכול יותר מזה, באמצע הוא יכול לזוז. ככה נקבע, כמו שיש חוקי פיזיקה שנקבע מהירות מסוימת, עוצמה, זה טמפרטורה, זה מה שנקבע, זה החוקים, נקבע חוקים מסוימים לבני אדם. פה, יכול להיות תיקום אחר, שיש שם חוקים אחרים. תבין, זה על פי פשט. מה הבנת? הבנתי שכדי שהעולם יתקיים, בכלל שיש יום לעולם, אז כל הישויות שנמצאות בו חייבות להיות איכשהו מוגבלות, במידה זו או אחרת, על מנת שיהיה... חייב להיות מוגבל. לא משנה במה, אתה בסוף צריך להיות מוגבל במשהו. כן. למה? כי אם לא? כי אם לא, אז אם אני לא מוגבל בכלל, אז אני למעשה בסופו של דבר לשחק את התפקיד של אלוהים. ואז לא תהיה מציאות. כי כולם יהיו אינסופיים, ואז לא יהיה שום קיום, לא יהיה שום הפרדה, אין הפרדה, אין אותו דבר, כל אותו דבר. אם אתה תהיה אינסופי, והיא אינסופית, וכולם אינסופיים, אז כולם בעצם זה אותו דבר, אז כולם אותו דבר, כי כולם יכולים לעשות הכל, אז כולם אותו דבר, ואין שום משמעות לכלום. למה, אי אפשר שהריבוי האלוהים יהיה שונה מאחד לשני? לא, אבל... שכל אלוהים יהיה גם אלוהים וגם ייחודי? אבל אם כל אחד יכול לעשות הכל, מה אפשר שיהיה ייחודי? כולם יכולים לעשות הכל. אולי ברמה הזו, כן אפשר... חוץ מזה, הקשר שלך לעולם שמחוץ עלך, הוא בדברים שאת לא יכולה לעשות. הרי את לא פונה חוץ על העולם בדברים שאת יכולה לעשות, נכון? אם נגיד היית יכולה לחיות בלי מזון, אולי לא היית אוכלת. אם היית יכולה לחיות בלי אוויר, אולי לא היית נושמת. זאת אומרת, הקשר שלך החוצה,
הוא מהדברים שאת לא יכולה לספק לעצמך בעצמך. זאת אומרת, שאם הייתה לך יכולת אינסופית לספק לעצמך את כל הרצונות, את הכל, באופן עצמאי, היה לך שום קשר החוצה. אז אולי גם לא היית יודעת שהעולם קיים, לא היית יודעת שהעולם קיים, גם לא היית יודעת שאת קיימת, ואז אם כולם מאותו דבר, לא היה שום עולם. כשאנחנו מדברים על זה, זה נכון, אבל אני מדברת איתך ברמות הגבוהות יותר. בוא נגיד ש... אבל ברמה הלוגית, מה שאת אומרת, ברמה, בשכל זה לא יכול להיות. בשכל או מעל השכל? מעל השכל, מעל השכל. בשכל הרגיל, בשכל הרגיל, אם אני אקח אין סוף ועוד אין סוף, זה אותו דבר. אני אגיד, אם אני אקח מספר בגודל אינסופי ועוד מספר בגודל אינסופי, זה אותו מספר. זה לא, אין הבדל. אין סוף, אין סוף, זה אותו דבר. אין הבדל בין אין סוף אחד לאין סוף. אם ההגדרה שלא יכול לעשות הכל, נגיד, נגדיר אותו, הוא יכול לעשות הכל והוא יכול לעשות הכל. יש הבדל ביניהם? איזה הבדל יכול להיות ביניהם? שניים יכולים לעשות הכל. יש להם רק יתרונות, בלי חסרונות, ויכולים לעשות הכל. כל מקרה זה על פי הפשט. אלא מה? שיש גם מעבר לפשט, שבו, או בוא נלך אפילו עדיין על פי הפשט, אבל קצת לא פשט. הרעיון אומר שאם אתה רוצה יכולת אינסופית, זה אפשרי, בתנאי שאתה מוכן להקדיש מאמץ אינסופי. או רצון אינסופי. זאת אומרת, אם אתה ברצון אינסופי, היית רוצה את מה שאתה רוצה, היית גם מקבל אותו. זאת אומרת, וזה, ולצורך העניין, לצורך העניין, כמו שיש חוקי פיזיקה, אפשר לומר שיש גם את החוק הזה, שאומר שאם אתה רוצה, נגיד, יכולת לקרוא מחשבות, מעבר למה שיש לך, כי יש לך יכולת, אתה רוצה מעבר, יכולת לראות נסתרות, יכולת כל מיני כאלה, זה אפשרי, בתנאי שתרצה את זה ב-100%. ב-100%. זאת אומרת שכל כולך... אני לא אוכל, רק... לא, זאת אומרת שהרצון שלך כל כולו, אם אתה קם בבוקר על מה אתה חושב, על זה שאתה רוצה את זה. זה כל מה שאתה רוצה זה את הרצון הזה. אומר לך, אתה רוצה $1,000,000? לא. אתה רוצה זה? לא. אתה רוצה זה? לא. עד שאתה כאילו מדוכא מהחיים, עד שלא תשיג את הרצון הזה. שמבחינתך אתה אומר, אם אני לא משיג את הרצון הזה, לא רוצה להיות קיים. אם אתה כל כך תרצה את זה, תקבל את זה. אבל מה האמת? שאתה לא כל כך רוצה את זה, אתה אומר, אני רוצה את זה, אבל אתה באמת רוצה את זה. היית מוכן עכשיו לוותר על כל מה שיש לך בשביל שיהיה לך את היכולת הזאת? קח את כל הרצונות, יש לך עוד רצונות, נכון? אתה רוצה להיות בריא, אתה רוצה זה, אתה רוצה זה. אני אומר לך, אני מוכן לתת לך, אתה רוצה את זה? נגיד, יכולת להזיז את השמש. אתה רוצה, אתן לך. אבל צריך לוותר על שאר הרצונות. אם אני צריך למשל לאכול, גם על זה אני צריך לוותר? הכל. אם מישהו רוצה באמת משהו, אז הוא רוצה אותו יותר מכל שאר הדברים. יותר מכל, אבל זה לא אומר שהם אפס, הוא אין סוף. יש לי רצונות, יש לי רצון אחד קריאת מחשבות. תקשיב, יש משפט ברבי נחמן שאומר שיש חשק, חושק ונחשק. חשק זה רצון, חושק זה שרוצה ונחשק זה דבר שרוצים. והוא אומר שיש נחשק מעל נחשק. יש כאילו מדרגות, שאתה רוצה משהו, אז הדבר שאותו אתה רוצה יש בו דרגות. עכשיו, הוא אומר שבעיקרון יש דברים שאתה לא יכול להשיג אותם, שזה נקרא... אם רצית לעשות מצווה ולא הצלחת, כאילו עשית אותה. כי אי אפשר לעשות הכל, אתה לא יכול להשיג הכל. אבל הוא אומר, זה טוב רק למי שרוצה לצאת ידי חובה. מי שרוצה משהו באמת, יש רצון מאוד גדול שיכול להשיג כל נחשק. אם החושק, אם החשק יהיה מספיק גדול, הוא יכול להשיג כל נחשק. לא משנה מה הנחשק. גם אם אתה רוצה להיות אלוהים בחודך ובעצמך, אתה יכול להיות אלוהים בתנאי, שגם אתה תרצה את זה ברמה של, אתה יודע, רמה... מחוץ להיגיון. אבל נשארתי, האם זה יחסי או שזה אבסולוטי? מה הכוונה? התשובה היא שככל שהדבר שאותו אתה רוצה הוא יותר בלתי הגיוני, ככה הרצון שלך צריך להיות יותר בלתי הגיוני. האם זה הגיוני שבן אדם יהיה מוכן למות למען מטרה כלשהי? לא כל כך. האם זה הגיוני שבן אדם יהיה מוכן לסבול כאבים למען משהו? לא כל כך, נכון? יפה. אבל האם זה הגיוני שבן אדם מוכן לקרוא מחשבות? גם כן לא כל כך. האם זה הגיוני שבן אדם יוכל להזיז חפצים? גם כן לא כל כך, נכון? יפה. אז הרעיון אומר שאם אתה רוצה להשיג מטרה, אם אתה רוצה להשיג מטרה שאין היגיון להשיג אותה, אתה גם צריך לרצות את זה ברצון שאין היגיון לרצות את זה. כאילו ככל שתרצה את המטרה בצורה יותר לא הגיונית, ככה יש יותר סיכוי שתשיג את הדבר הלא הגיוני. עכשיו, אני אמרתי שיש יותר סיכוי, אבל האמת אתה תשיג. עכשיו, אלא מה? שאפשר לבדוק את זה רק אם אתה רוצה באופן מוחלט. אם אתה לא רוצה באופן מוחלט, אפשר להגיד אולי אם תרצה עוד קצת. ומה האמת? שבחוש רואים שככל שאתה רוצה דבר בצורה יותר לא הגיונית, ככה אתה יכול להשיג אותו. נגיד להגיע לירח, זה הגיוני? לא. אבל אם מישהו מספיק רצה את זה ואמר, אני מוכן להקדיש את הזמן שלי להגיע לירח. הגיע לירח. אתה
אתה מבין, זה לא הגיוני, מה פתאום שתגיע לירח? אבל הוא אמר, אני מוכן לוותר על הרבה דברים בשביל לבדוק את האופציה שנגיע לירח. אז הוא יגיע לירח. סליחה, לפי התשובה שאתה נתת לו, אתה מתכוון לרצון שהוא מחויב, כאילו רצון ראשון? כן. רצון ראשון, אבל אין איזה בעייתיות עם רצון ראשון, כי יכול... יש הרבה בעייתיות עם הרבה דברים. לא, כדי להכניס. שזה יהיה רצון חזק ברמה שאתה רוצה אותו בלי סיבה, שאתה לא רוצה אותו בשביל משהו. אתה רוצה אותו כי זה מה שאתה רוצה, בלי שאתה רוצה את זה בשביל משהו נוסף. אם אתה נגיד, אני אשאל אותך, למה אתה רוצה לקרוא מחשבות? תגיד לי, אני רוצה לקרוא מחשבות בשביל ככה וככה. אני אומר לך, אז אתה גם לא רוצה את לקרוא מחשבות, אתה רוצה משהו אחר בכלל. תבין, אז הרצון לקרוא מחשבות הוא חלש. אם נגיד, אני אשאל אותך, למה אתה רוצה לקרוא מחשבות כדי לשלוט באנשים? אז אתה לא כל כך רוצה לקרוא מחשבות מתברר, רק... יפה, אבל רצון ראשון זה אומר, אני אשאל אותך, למה אתה רוצה לקרוא מחשבות כדי לקרוא מחשבות? זה מה אני רוצה. ככה, זה מה שאני רוצה בשביל לקרוא מחשבות. מה שזה יהיה באמת, לא שתשקר את עצמך. אם שקרת את עצמך, שקרת את עצמך. השאלה אם אתה באמת רוצה לקרוא מחשבות בשביל לקרוא מחשבות. אם כן, אתה תוכל לקרוא מחשבות. כי זה רצון מחויב אצלך ואתה תשיג אותו. זה לא מתנגש עם זה שכאילו באיזשהו מקום זה רצון לשנות המציאות? אתה נכנס לזה רצון מחויב, אתה באיזשהו מקום... למה לא? למה שזה יתנגש? כי שאתה... נגיד אני עכשיו רוצה להזיז חפצים, כמו שהוא. בכוח המחשבה המחרות. בכוח המחשבה, בלי להשתמש באף איבר אחר בגוף. אוקיי. ואז, מה שקורה זה שבאיזשהו מקום אוקיי, אני רוצה להפוך את זה לאיזה רצון מחויב, נגיד כדי לבדוק, סתם. אבל... מה זה ננסה להפוך את זה לרצון מחויב בשביל לבדוק? או שאתה רוצה את זה או שלא. זהו, שאלה למה אתה רוצה את זה. אתה שואל אותי למה אתה רוצה את זה? לא, אני שואל ברצון סתם... כי ברגע שאתה בעצם, אם אתה מבין שאתה רוצה שבן אדם רוצה דבר כזה, הוא בעצם רוצה לשנות את המציאות, כי המציאות היא, הוא רוצה לשנות אותה. עכשיו השאלה, השאלה שלי, איך אפשר לדעת אם הרצון הוא מחויב? איך הבן אדם יכול לדעת עם עצמו אם הרצון שלו הוא רצון ראשון ומחויב? כלומר... אם אתה רוצה, קודם כל בוא נתחיל בזה שאתה צריך לרצות את זה. אני שואל למה אני רוצה למה? בוא נתחיל בזה שאתה צריך לרצות את זה. אם אתה לא רוצה את זה, אז ברור שהוא לא מחויב. אם אתה רוצה את זה ואתה רוצה עוד דברים, אז זה גם כן לא מחויב כל כך, כי זה לא ממלא אותך. אני אתן לך דוגמה, רצון ראשון זה רצון שהוא גם מתבטא בהרבה דברים. נגיד, אתה רוצה לחיות? כן. זה רצון מאוד חזק, נכון? אבל איפה הוא בא לידי ביטוי במשך היום? בהרבה פעולות. כל הרבה פעולות שאתה עושה נועדו לשרת את הרצון לחיות. נכון? זאת אומרת, רצון שהוא מספיק חזק, גם הוא אמור לבוא לידי ביטוי בהרבה פעולות. אמור לעשות הרבה פעולות לנסות למלא את הרצון. וצריך להיות תשובה, למה... אם נגיד אתה, נגיד, היית רוצה באמת להזיז חפצים בכוח המחשבה, נגיד, זה מה שהיית רוצה, מה שהיית צריך לעשות זה לבדוק, אוקיי, מי שולט לי במחשבה, ומי מחליט, ומי החליט את חוקי הפיזיקה, לחקוק את זה לעומק, ולנסות לפרוץ את זה, ולראות אולי אפשר באמת לעשות פה איזה דרך שהמחשבה תוכל להזיז את החפץ. צריך לשאול, אתה מבין, אבל אתה באמת הלכת לבדוק מי חוקק את חוקי הפיזיקה, והאם חוקי הפיזיקה מגבילים, והאם המחשב, אתה בדקת את הנושאים האלה, לא בדקת. לא, אבל יש לי בעיה. אז אתה גם לא כל כך רוצה את זה. אוקיי. אתה אומר שהרצון הראשון זה רצון ללא סיבה. לא סיבה חיצונית לא. מה הכוונה, אני חיצונית לא. אתה רוצה משהו כי אתה רוצה אותו. אבל כל דבר שאנחנו רוצים, אני רוצה בחיים, זה... כדי לשרת מטרה מסוימת. שהיא? לשנות המציאות, נניח. המטרה שלך בסוף לשנות המציאות? כן, שיהיה לי יותר כסף. אז הנה, אז אתה מצליח לשנות המציאות. איך? אז מה הרצון הראשון שלך, לשנות המציאות? אז הנה, אתה משיג אותו. איך? מה איך? על ידי מה? יש לי מטרה מסוימת, נניח להרוויח יותר כסף. יש לי רצון עז בכיוון הזה. אז מה, זה לא רצון ראשון, אני יודע, לפי הגדרה. אמרת רק מי שיש לו רצון ראשון. אם זה בשביל משהו, כן, מה אמרתי? רק מי שיש לו רצון ראשון? אז הוא יוכל להשיג את מה שהוא רוצה. ואם לא, אז הוא לא ישיג, זה מה שאמרתי? לא, לא אמרתי. לא אמרתי את זה, אמרתי שיש הרבה רצונות שאתה יכול להשיג אותם, גם אם זה רצון, סתם רצון. אבל יש דברים שבלתי אפשרי להשיג אותם על פי ההיגיון. בשביל להשיג אותם אתה צריך רצון חזק, אם אתה רוצה תעודת ביטוח, אחריות, 100% הצלחת, צריך 100% רצון ראשון. יכול להיות שגם אם אתה תרצה את הרצון הזה מאוד מאוד מאוד, אתה תשיג אותו. אבל אם אתה רוצה התחייבות ש-100% תשיג אותו, אז אתה צריך לרצות אותו ב-100%. אם תרצה אותו ב-100%, תשיג אותו. שיהיה רצון ראשון, זה היה. שתרצה אותו ב-100%. שלא יהיה אפשרות שאתה יכול לחשוב שאתה לא רוצה אותו.
נגיד, מספיק שאתה יכול לעלות על דעתך שאתה לא רוצה את זה, נגיד, אתה יכול לדמיין אולי לא בא לך לקרוא מחשבות של אנשים, אתה יכול לדמיין איזה נזקים יגרמו לכם דיקה מחשבות של אנשים, אתה אומר, טוב, לא רוצה לקרוא מחשבות, לא, נכון? אתה יכול לדמיין. יפה, אז אתה לא רוצה אותו כל כך. אני אומר, רצון ראשון זה רצון שאתה רוצה אותו, ושאתה אפילו לא יכול לא לרצות אותו. אם אתה כל כך תרצה אותו, אתה תמצא אותו. זאת אומרת, יש פה איזשהי מדרג של רצונות. אבל אם אתה רוצה אותו ב-100% אתה כבר... באופן יחסי, שנייה, באופן יחסי, ככל שתרצה יותר, יש יותר סיכוי שתשיג. הטענה אומרת שאם תרצה, ב-100% גם תשיג אותו ב-100%. עוד פעם, עד שלא הגעת ל-100% יכול להיות שתשיג, יכול להיות שלא. כשתגיע ל-100%, 100% תשיג. מה אם זה רצון שאין אפשרות להשיג אותו? למשל, כמו שהוא אמר, נגיד הוא אמר, הרצון שלי זה לשנות המציאות, נגיד זאת הגדולה. נגיד שהרצון שלך לדוגמה זה לא להיות קיים ולהיות קיים בו זמנית. נגיד, נניח. נניח. יכול להיות שיש לך רצון... לא, אני חושב שזה אפילו יותר הגיוני ממה שהוא אמר שהוא רוצה. באמת? למה? למה זה יותר הגיוני? זה כמו שתשאל בן אדם, נגיד הוא אומר... מה יותר הגיוני? מה יותר הגיוני? אני אגיד, אני מסביר. נגיד הוא אומר, אני רוצה כסף. ואז אתה אומר לו, כמה כסף אתה רוצה? ואז הוא אומר, אני רוצה עוד. נגיד שזה פונקציה רקורסיבית, שאין לזה סוף, שזה... כאילו הוא אומר, אני רוצה עוד, או אני רוצה לשנות את המציאות. מה זה אומר? זה כאילו, זה לא משהו שאתה יכול להשיג. אתה הרי... זה רצון שהוא תמיד... הוא רוצה פונקציה כאילו, של פעולה. זה כאילו לא משהו שיכול להשיג ולסיים עם זה. הוא אומר, אני רוצה לשנות את המציאות. אבל הנה, הוא משיג את זה, הוא משנה את המציאות, מה הבעיה? אבל הוא לעולם לא יהיה מסופק. עכשיו הוא צריך עוד פעם לשנות את המציאות. אז מה הוא רוצה? להיות מסופק או לשנות את המציאות? מה הוא רוצה? לא משנה, בכל מקרה, נניח נגיד שאתה אומר, אני רוצה להיות קיים ולהרגיש כאילו אני לא קיים. זה אפשרי כזה דבר? נגיד שמישהו אומר, אני רוצה להרגיש רק טוב, אבל לדעת שאני מרגיש טוב. איך זה אפשרי? הרי אם זה רק טוב, איך אתה יודע שזה טוב? אין לך רע. נכון? נגיד שמישהו אומר, אני רוצה שלא יהיה לי שום חיסרון, כאילו אני לא קיים, ואף על פי כן להיות קיים ולהרגיש את זה. איך זה אפשרי? לכאורה, לא אפשרי, נכון? אני רוצה להיות אלוהים, ואף על פי כן להיות בן אדם. ושלא יפה, שאני לא יהיה חסר לא את האלוהים ולא את הבן אדם, איך זה אפשרי? לא אפשרי, אבל מה הרעיון אומר? שאם אתה תרצה, אתה תמצא את זה. איך אפשר לבנות רצון? מה האמת? זה כבר ככה. מה האמת? שמצד אמת, אם אתה תעמיק, אתה תגלה שכבר עכשיו אתה גם בן אדם וגם אלוהים, וכבר עכשיו אתה גם קיים וגם לא קיים, הכל כבר עכשיו, אתה אפילו לא צריך להשיג את זה, זה כבר קיים. רק שאתה לא רואה את זה, כי השכל שלך מגביל אותך, אומר לך, לא, זה לא ככה. אבל אם אתה תפתח את המוח, אתה תראה שזה מה שאתה הכי יכול לרצות כבר ככה, קיים כרגע. מה אתה אמרת? איך אפשר לבנות רצון? תראה, יש פה בעיה, כי מאחר שאמורים להשיג רצון אמיתי, אז לא שייך לבנות אותו, כי אם הוא לא היה שם, אז הוא גם לא אמיתי. כן, אבל לא... רגע, שאתה הבנת מה אמרתי? הבנתי בדיוק מה שאתה אמרת. אם אתה רוצה סתם רצון, אפשר... סתם רצון, על זה אני מדבר. סתם רצון, פשוט רצון נובע מאמונות, פשוט תקרא הרבה ספרים, הרבה מאמרים, הרבה זה למה זה טוב, ואתה פתאום תרצה את זה. אמונות. אבל אם אתה רוצה לרצות משהו באמת, אז אי אפשר לבנות אותו, אלא על ידי בירור האמת. אם תברר את האמת ותגלה שזה מה שאתה רוצה, במילה בנית בתוכך את הרצון האמיתי שלך. כאילו, אם תברר מה אני רוצה באמת, ותעשה בירור, מה אני רוצה באמת, מה אני באמת רוצה, אני באמת רוצה את זה, אני לא רוצה את זה, מה אני באמת רוצה, אז לאט לאט יתגלה בתוכך הרצון האמיתי שלך, שהוא כבר היה שם, רק חשפנו אותו. ואז במילה, כאילו זה תהליך שאתה יכול לבנות אצלך רצון אמיתי. אבל הוא כבר היה שם קודם, כי אם הוא לא היה שם קודם ובנית אותו, אז הוא לא אמיתי. בהמשך, אוקיי. אז מה, אמרת פשט כמעט עדיין פשט, ומה זה לעומק? אמרתי את זה גם את העומק, העומק הוא שזה כבר קיים. אם היה לך יותר שכל, גם היית רואה פרספקטיבה שאין הבדל בין זה לזה, ואז גם לא לך שאלה, או היית רואה שזה כבר ככה עכשיו, נגיד. זה תמיד נכון. אז בואו נשאר לגבי אנשים שטוענים שיש... אבל להם... אתה צריך להבין שהקיום שלך תלוי בחוסר היכולת שלך. אתה צריך להבין את זה. לא, לא, זה לא... וכמו אני אגיד לך, אין בה, אני אתן לך את זה ואני ארוג אותך, אתה רוצה? אני לא, מה פתאום, נכון? אבל תבין שהקיום שלך, זה שאתה יודע, זה אני, זה לא אני, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, כל המנגנון הזה מושתת, על זה שיש דברים שאתה לא יכול. אז עכשיו, אם בכל מקרה בסוף אתה צריך להיות מוגבל, אז זה כבר לא כל כך משנה גם במה. מה זה משנה אם אני מגביל אותך בזה שאתה לא יכול להזיז הרים או שאתה לא יכול להזיז נמלים? אתה בכל מקרה בסוף, לא משנה מה ניתן לך, אתה תהיה מוגבל במשהו, נכון? אתה תרצה אותו. אז אתה אומר, טוב, אם בכל מקרה משליות כמה צריך להיות מוגבל, אז מה זה משנה כבר במה אני מוגבל? לא, זה משנה. למה זה משנה? אם זה לא היה משנה בכלל, גם לא היה משחק, היית אומר, טוב, אז אני לא משנה כלום, גם נגרם המשחק.
אם היית חושב שזה לא משנה, אם היית אומר לעצמך בראש, תראה, בכל מקרה כדי להיות כמה צריך להיות מוגבל, אז מה זה משנה במה אני מוגבל? אם היית אומר את זה לעצמך בראש, גם לא היה קיום לעולם. למה? כי אז לא היית מנסה לשנות כלום. וגם, לכן אתה מתוכנת לרצות לשנות. אבל מה האמת? האמת היא שמה זה משנה? אתה תשנה, אתה צריך להיות מוגבל כדי להיות קיים. נכון, אבל אני רוצה להיות מוגבל בכיוון הזה, ולא בכיוון הזה. למה אכפת לך איפה אתה מוגבל? מה זה משנה אם יש לך מינוס לבנק הזה או לבנק הזה? זה אותו דבר. לא, אבל אני רוצה שבנק אחד יהיה לי פלוס, או יש כאור שר אפס. אבל אי אפשר, אתה צריך להיות מוגבל במשהו. מה? אתה צריך להיות מוגבל במשהו. אני אהיה מוגבל. בכיוון הזה אני אהיה מוגבל ככה, בכיוון הזה אני אהיה מוגבל ככה. זאת אומרת, אני רוצה לכוון את המוגבלויות שלי. אתה כאילו רוצה לכוון את המוגבלויות למצב שבו אתה תרגיש כמה שפחות מוגבל. נכון? כן. אבל מה האמת? שאני מסביר לך שזה לא אפשרי. יחסית אפשרי. לא אפשרי. מצד האמת זה לא אפשרי. בדמיון זה נראה אפשרי. למה לא אפשרי? אם אתה תבדוק את האמת, אתה תראה שזה לא אפשרי. כי המוגבלות היא ביחס לרצון. מה שבסוף מגביל אותך, מה שגורם לך להרגיש מוגבל, זה הרצון שלך. אם אתה מאוד רוצה משהו ואין לך אותו, אז אתה מאוד מוגבל. Okay. זאת אומרת, מה גרם לתחושת המוגבלות הגדולה? הרצון הגדול שרוצה לשנות את המציאות. Mm-hmm. זאת אומרת, שלא משנה מה אני אתן לך, אז אם הרצון שלך יגדל, אתה עוד פעם חזרת להיות מוגבל. ואת זה אתה לא יכול לשלוט בזה. אני אתן לך עכשיו מה שאתה רוצה. אוקיי, אבל אתה לא תהיה מוגבל ביחס למה שאתה רוצה עכשיו. אבל כשיהיה לך את זה, אתה תרצה משהו אחר, כי אתה חייב לרצות משהו כדי להיות קיים, אז אתה תרצה משהו גדול, כדי להרגיש את הקיום שלך הרבה. ואז אתה תהיה מוגבל עוד פעם. אוקיי, אבל אם אני מדבר על מוגבלות יחסית, נניח שאני רוצה ללמוד סינית, יש לי רצון ללמוד סינית, למדתי סינית, קיביתי את הרצון הזה, יופי, אני מבסוט. יפה, ועדיין אתה מרגיש מוגבל, כי יש לך רצון אחר עכשיו. נכון, אין בעיה, אבל אז אני עובד בכיוון הזה, של הרצון אחר. אין בעיה, זה בסדר. אז עכשיו, אני אסתכל על אנשים שהם טוענים שיש להם את היכולות האלה. אני קוסמים, מקובלים למיניהם. בדרך כלל קוסמים לא טוענים שיש להם את היכולות האלה. מקובלים. לא, אף אחד לא טוען, אבל הוא אומר... לא, מקובלים טוענים, ובדרך כלל אין שום הוכחות שיש. אתה יודע, זה ההבדל. הקוסמים מראים לך שהם עושים את הכסף, אומרים לך אין לנו את היכולת. המקובלים אומרים, יש לנו את היכולת, ולא מראים לך שהם עושים. לא, מצד שני, אם נניח באמת יש לו יכולת כזאת, כי אתה אמרת מקודם שאנחנו... אני מאמין שאנחנו חלק מאלוהים. יכולת אינסופית? לא, לא אינסופית. לא אינסופית, יש לך נוספת. כמו נגיד שציפור יכולה לעוף באוויר ואתה לא, ודולפין יכול לעשות דברים מסוימים שאתה לא, וינשוף יכול לעשות דברים מסוימים שאתה לא, אפילו נמלה יכול לעשות דברים שאתה לא יכול לעשות, אז הוא יכול לעשות עוד כמה דברים שאתה לא יכול. אוקיי, אז השאלה באמת איך אפשר, הוא טוען שהוא יכול לעשות, ואז נשאלת השאלה... דרך אגב, אם אתה תלך לחדר כושר, אתה תראה שיש אנשים שיכולים להרים משקולות שאתה לא יכול להרים. לא, זה בסדר. אז מה זה אומר? עובדתית, הוא יכול לעשות משהו שאתה לא יכול. כי זה דבר פיזי, נראה שאני יכול להיווכח. אבל דברים שהם מיסטיים כביכול, קשה לי לשפוט אותו, קשה לי לדעת אם הוא דובר אמת או לא. האם להאמין לו או לא? כן. למה שתאמין לו? כי לכאורה... תראה, אני אתן לך דוגמה. כן. אז באמת, אנחנו חלק מלאים, אנחנו מוגבלים. אבל יכול להיות שהוא לא מוגבל בכיוון הזה. האם יכול להיות, יכול להיות. אבל על פי היגיון, אם עכשיו נגיד, אתה נגיד תיקח, נגיד, סתם קופסאות, נגיד סתם. יהיה לך פה 1,000 קופסאות. 1,000, בסדר? תפתח קופסא ראשונה, תראה שהיא ריקה. שנייה, ריקה, שלישית, ריקה, רביעית, ריקה, חמישית, ריקה, 900 ריקה, בסדר? מישהו יגיד לך, אתה יודע, הקופסא הזאת יש בה משהו. אתה תאמין לו, אם לא ראית? לא. תגיד, אני מבין שאתה אומר שיש בה משהו, יכול להיות שיש בה משהו, אבל אני מניח שאין בה משהו, למה? כי כל הקופסאות אותו דבר, נראה שווה, למה שאני מבין שיש בה משהו? עד שלא תוכיח לי שזה יש משהו, למה שאני מבין שיש? מישהו אומר, אני יכול, נגיד, לעשות משהו שהוא אל-טבעי. האם תיאורטית יכול להיות שזה אפשרי? אולי כן. למה לא? יכול להיות שיש מקום ביקום ששם החוקה הפיזיקה שונים. יכול להיות מלא דברים. אבל עד שלא נראה את זה בעין, למה שנאמין בזה? למה שנאמין לו? מה האמת? מה האמת? תקשיב, תקשיב רגע. מה האמת? שהבלטה הזאת, יכול להיות שאם אתה תדרוך עליה, אתה תיפול. יכול להיות? יכול להיות. יכול להיות שפתאום הבלטה הזאת הספציפית, אתה ספציפית, יש לך משהו באנרגיה, אתה תלחץ, אתה תיפול והבינה ניפול. יכול להיות? יכול להיות. אז למה אתה לא מפחד לדרוך על הבלטה? כי אתה אומר, למה שאני... מה הסבירות? עד שאני לא אראה במו עיניי שזה קורה, או משהו שיגרום לי לחשוב שזה קורה, למה שאני חושב שזה קורה, נכון?
האם תורתית יכול להיות שזה, אם תדרוך שם יצא פיל, אולי, אולי יצא פיל. יצא פיל אולי. אבל מה הסבירות שזה יקרה? עכשיו מישהו אומר, יש לי יכולת כזאת וכזאת. שואלים אותו, מה הסבירות שזה יקרה? כאילו, למה שנאמין לך שיש לך את היכולת? למה? מה אתה? יש לך חומר, אתה עשוי מחומרים שונים, מה קרה? אוקיי, ואם מישהו, אתה בא למישהו. עכשיו, הדרך הכי טובה זה בוא נראה. בעין. אבל יש כאלו שבאים, אני לא הלכתי, אבל יש כאלו אומרים, שמע, הלכתי לבן אדם הזה, הוא סיפר לי כל מה שקרה לי. למה אתה חושב שנכון להיום קוראים הרבה פחות ניסים הפעם? זה מקרי שבדיוק איך שנהיה גוגל ונהיה יוטיוב וזה פתאום קוראים פחות ניסים? אני לא יודע אם קוראים פחות ניסים. תבדוק סטטיסטית כמות הסיפורים על ניסים שקרו ביחס להתפתחות הטכנולוגיה, ביחס לגוגל. למה זה פחות? כי פעם היה מישהו יודע לעשות איזה קסם, היה אומר, או מישהו שיכול לעשות משהו, אז הוא היה טוען שיש לו יכולת, וזהו, ואף אחד לא יודע לגלות איך. היום אתה הולך לגוגל, אתה כותב איך הוא עבר דרך קיר, מראה לך איך הוא עבר דרך קיר, איך הוא כופף את הכפית, מראה לך, מראה למד גם אותך לעשות את זה. תרצה, למד אותך לעשות את זה, גם אותו דבר. אוקיי, אבל זה בסדר. אתה בא למישהו, הוא מספר לך את כל מה שקרה לך. איך הוא יודע? יש לו יכולת, יש לו יכולת לקחו מחשבות. אבל זה גם לא נכון להגיד את כל מה שקרה. נניח, לדוגמה, כן, אספר לך, אז יש לו כן יכולת. פסיכולוג. זאת אומרת. אם זה אכן קרה, בעובדה, אז יש לו יכולת, אם זה קרה. בהנחה שמישהו יכול לעשות משהו מסוים, זה הוכחה שהוא יכול לעשות משהו מסוים. השאלה אם הוא באמת יכול לעשות את זה, השאלה אם באמת זה קרה. כן. זאת אומרת, נניח אתה הולך לאדם כזה, הוא עכשיו אומר לך, שמע, מחר אתה הולך להרוויח $1,000,000. נדבעת $1,000,000. אז אתה אומר, וואלה, יופי, יש לו את היכולות האלה. לא, זה לא אומר שיש לו יכולות, זה אומר שמשהו אחד שאומר זה נכון, אתה יודע. אתה יודע, גם יש את ה... יש מלא דרכים, כאילו, השאלה מה יקרה אם הוא יגיד למישהו, אתה הולך להרוויח $1,000,000, והוא לא ירוויח. גם יפרסמו את זה. לא יפרסמו את זה. וגם אומרים לך לא, ב-99% אתה תרוויח, אחוז אחד... השאלה אם אתה מסוגל למצוא את אותו חוזה בכוכבים, אותו רואה עתידות, אותו זה מה שזה לא יהיה, שמוכן לנבא לך את העתיד, אבל להתחייב, שאם לא אתה הורג אותו. זה השאלה. ולהתחייב, ולא מתחייב, הוא מתחייב, אני רואה שיהיה לך ככה, הכל מתחייב. ואם לא, מה האם לא? איפה האם לא? אתה מוכן להתחייב על האם לא? או רק להגיד, אני מתחיל, אני אומר לך שיקרה, ואם לא... אוקיי. אתה מבין, עכשיו, באופן יחסי, אני נגיד, שאני אומר עצה, אני מוכן להתחייב לך. למה? כי אני אומר דברים שאני מוכן... אני אומר דברים שאפשר להוכיח לוגית שהם נכונים. אי אפשר שהם לא יהיו נכונים. כל זמן שהשכל שלנו פעיל, יש חוקים לוגיים, אם אתה תרצה ככה וככה, יקרה ככה וככה, ואם זה, יש הוכח, אפשר להוכיח שזה נכון. אבל המיסטיקן, או מי שזה לא יהיה, הוא אף פעם לא מוכן להתחייב לך מה יקרה אם לא. זאת אומרת, אם אני הולך... למה הוא לא יכול להתחייב אם לא? למה שבונים חללית, אז יכולים להתחייב לך שאם היא תנוע במהירות כזאת וכזאת, היא תגיע למרחק כזה וכזה, למה? כי יש חוקי פיזיקה, וזה אותו חוק, והחוק פה זה החוק שם, וזה מה שזה. ואם יתברר שהחללית לא תגיע, אז או שהייתה תקלה במנועים, או ש... או שהחישובים, כן, אבל החוקים הם אותם חוקים. עכשיו, אם הוא אומר, יש לי יכולת, אז בוא תתחייב עליה. זאת אומרת... אם הוא קרא לך את המחשבות ואכן זה, אז יש לו יכולת לקרוא מחשבות, נקודה. לא. או שהצליח. לא, זה לא האמת, זה לא האמת. אז מה? גם גוגל, אתה יודע שאתה מחפש משהו, הוא קורא את המחשבות, הוא יודע מה אתה תרצה למצוא איזה תשובה ומה איזה אתר אתה אוהב, איך הוא יודע? הוא יודע. אז מה זה, יש לו יכולת לקראת מחשבות? לא בדיוק. גוגל, אותו מיסטיקן שאומר... גוגל יודע עליך יותר דברים מאותו מיסטיקן. לא, זה בסדר, אבל אפשר להגיד, יכול להיות שהוא... אם הוא קרא לך בחשבה שרק אתה יודע שהיא X... שאתה חושב שרק אתה יודע. כן, שאני חושב. עובדה שגם הוא יודע אותה. לא, שרק... אולי אמרת לו אותה ואתה לא זוכר. אולי מלבדות, אוקיי? תראה, מישהו פעם אמר כזה דבר. אחד הדרכים לבדוק האם מיסטיקן יודע מחשבות ונסתרות, זה, יש דרך כזאת, לקחת מספר אקראי. לך למחשב, תגיד למחשב, תייצר לי מספר אקראי של 10 ספרות. בלי שאתה ראית את המספר. תגיד, תלחץ כפתור שהביא לך 10 ספרות אקראי. עכשיו תגיד לו, תגיד לי מה, שאני אדליק את המסך, מה יהיה כתוב שם. זה הכל, תביא לי אקראי שאף אחד בעולם לא יודע מה כתוב שם. אם אתה קורא מחשבות רואה נסתרות, תביא לי משהו אקראי. למה תמיד הוא יודע לקרוא רק דברים סיבתיים? למה לא דברים אקראיים?
ודבר נוסף, גם הוא יודע לקרוא מחשבות בדברים שלא ברור בדיוק מה הוא ברא. אתה מבין? הוא קרא מחשבות בדברים שניתנים לפירושים. מספרים, אי אפשר לטעות במספר. עד היום בכל ספרי היסטוריה, פעם אחת לא סופר על מיסטיקן אחד שזכה בלוטו, נכון? איך זה יכול להיות? כי זה אקראי, וזה או שכן או שלא, ואף אחד לא הצליח. אוקיי, אבל זה קשור לעתיד. מסופר על מיסטיקן אחד שכן קרא, הגריל את המספרים של הלוטו, אבל זה לא היה עבורו, זה עבור מישהו אחר, ומישהו אחר לא יודעים מי הוא, וכשרצו אמרו לו תעשה את עצמך, אמר לי זה לא עובד. וזה היה בתורית של המקובלים. אמר, אני יודע את המספרים של הלוטו, אבל בשביל מישהו אחר, ולי זה לא עובד, תבין? ואיפה הוא שזכה, שאתן לך חלק, לא יודעים. אוקיי, בסדר, זה סיפורים, לא? אבל אני מסתכל, לא עובד. איך אתה מסביר את זה, ששום מיסטיקן, קודם כל, האם יכול להיות שמישהו יכול לדעת עתידות? יכול להיות. יכול להיות מלא דברים. תיאורטית, תיאורטית. אמונים שלא מגלים להם נשמים. אני אומר, אמונים, נגיד הייתי באיזה, מישהו גם כן, אז גם אני יודע עתידות, אז לא מגלים לי מהשמיים. הוא אמר שמהשמיים לא מגלים את זה. בסדר, אז גם אני יודע עתידות, כל אחד אבל יודע כשמגלים לו. אז מה זה אומר? גם ילד יודע אם יגלו לו, הוא יודע. אז מה זה אומר? שאלה. שנייה, הוא תמשיך. בוא נחזור רגע לקטע הזה של אותו מיסטיקן שמגלה לי את מה שחשבתי. בהנחה שזה נכון. נכון, זה נכון. הוא אומר, אתמול היה לך, לא יודע, תאונת דרכים. אף אחד לא יודע, אני חשבתי על זה, הוא גילה את זה. האם זה אומר שהוא יודע לקרוא מחשבות? נקודה. לא, זה אומר שהוא ידע לקרוא מחשבה מסוימת. השאלה מה אתה מגדיר, יודע לקרוא מחשבות. המחשבה הזו הוא קורא, אני בא אליו. שנייה, שנייה, אתה מבין שבהיגיון, חוק פיזיקלי, כדי להגיד יש חוק, צריך שהוא יעבוד 100% במקרים, נכון? כן. אם לא, זה לא החוק, נכון? לא מדויק. אם יש תופעה שעובדת 99% במקרים, לא 100% במקרים, אתה יכול לבנות עליה חללית לטוס לחלל? או שאתה אומר, אולי תתפרק לי בדרך? לא, למשל, התופעות הפיזיקליות והחוקים פועלים, נקרא זה מקרו, אבל כשאתה נכנס למיקרו, הם מפסיקים לפעול. אבל שם אתה גם לא נוגע, אבל במקרו הם תמיד עובדים, נכון? במקרו הם עובדים, כן. תמיד עובדים, 100% במקרים. כן. יפה, זה 100% במקרים. אבל מה זה, תעבוד? השאלה, תקשיב, תקשיב, השאלה, מה ההגדרה של יכולת קריאת מחשבות? נגיד שמישהו אומר, יכולת קריאת מחשבות פירושו יכולת ניחוש. עכשיו, ניחוש מראש מוגדר כמשהו שאפשר לטעות בו. אז מה האמת? שנייה, נגיד שמישהו אומר, יש לי יכולת ניחוש מחשבות. עכשיו, אם אתה אומר ניחוש, זה אומר שמראש אתה אומר שהוא גם יכול לטעות. אז מה האמת? אפשר לעשות סטטיסטיקה, לקחת 100 אנשים, 1,000 אנשים, להגיד להם בואו תקראו, תאמרו על משהו. אם באופן יחסי סטטיסטי הוא יגלה יותר, יש לו יכולת ניחוש מחשבות יותר מאחרים. אבל יכולת קריאת מחשבות, אתה צריך לעבוד 100% במקרים. כי אם יש לך את היכולת להרים משקולת של 100 קילו, למה אתה יכול להרים את המשקולת הזאת ואת המשקולת הצובה אתה לא יכול להרים, או שאתה יכול או שלא? ואם אחד מצליח לקרוא 90% מהמחשבות, אז יש לו יכולת של 90%. אתה יודע שבדרך כלל במחקרים האלה גילו שגם קוף... איזה מחקרים? שבדקו את כל התופעות האלטיביות האלה. גילו נגיד שקופים שמנבים את העתיד מגיעים לאותו כמות ניבוי עתיד כמו חוזה עתידות. לגבי העתיד אני מסכים. גם קופים שמנבים את העתיד וזה, גם כן. עתיד אני מסכים, X, אני מדבר על עבר. מישהו בא ואמר לך, כך וכך היה לך. פעם, פעמיים, שלוש, 9 מתוך 10. אז הוא אומר שיש לו את היכולת של קריאת מחשבות. אבל זה לא האמת, אבל למה דווקא על העבר? אז למה לא על העתיד? למה לא להגיד לך מה אתה חושב עכשיו? אז נגדיר אותו שהוא יודע לקרוא מחשבות של העבר. שבאופן יחסי הוא יודע לקרוא מחשבות, בעיניך הוא יודע לקרוא מחשבות של העבר, אצלך יותר מאחרים. קודם כל זה גם רק אצלך. כן. ודבר נוסף, זה גם ביחס לאחרים, שאתה מכיר, אולי יש עוד אנשים שיכולים לקרוא מחשבות שלך כשאתה לא יודע. אולי אתה לא יודע שכתוב לך על המצח בכלל מה אתה עושה, ואתה רק, אתה יודע, אתה רק אומר איך הוא ידע, כתוב לך. מה, לא רואים, אתה רואים את הסימנים על החולצה. אבל נניח שזה נכון. אז... זאת אומרת, אצלי מתגבשת דעה שיש אנשים שיכולים לקרוא מחשבות בהסתברות מסוימת, להצליח, בלה בלה בלה. אבל למה הקצנת? למה יכולת לקרוא מחשבות? יכולת לקרוא מחשבות זה גדול. אתה יודע שהוא יכול, שבאופן יחסי הוא יודע יותר מאחרים מה קרה לך. זה אתה דייק. לא יודע מה זה יכול להיות לקרוא מחשבות. יכול להיות לקרוא מחשבות זה דבר גדול. נו, נניח אז. דרך אגב, זה דרך אגב היכולת הכי נמוכה. להגיד מה קרה לך, אני כבר יודע שזה קרה לי, לא חידשת לי כלום. זה אני מסכים, אבל עצם העובדה שיש אנשים
הנה, כבר, עכשיו כבר עשית מניפולציה. עד עכשיו זה היה אם יהיה. עכשיו את אומרת עצם העובדה שיש. כבר עכשיו זו עובדתית שיש. זה כן נכון. אם נניח והיה... אה, נניח והיה. נניח והיה אנשים... אנחנו אומרים אם היה. כן. נניח שהיה אותו איש שיודע לקרוא מחשבות, אז אפשר להגיד שיש לו יכולת יותר גבוהה מה... נניח שהיה סופרמן, אז היינו יכולים לומר שיש סופרמן. נניח שהיה... מישהו, אז היינו אומרים שהוא קיים, כן, אבל נניח שזה היה, אבל זה לא היה. אתה ראית שזה היה. אוקיי, אם אני הולך, נניח, הלכתי. נותן דוגמה, הלכתי, קרה לי מחשבות. אל תסמוך על עצמך. נגיד לך עוד דבר, נגיד שאתה הולך למוסך, אתה סומך על עצמך? למוסך בכלל לא. יפה. אבל אם אתה רוצה עכשיו להרכיב רכב, נגיד שאתה הולך למוסך ואתה רוצה לדעת שלא ידפקו אותך, אז אתה מגיע מישהו שמבין בזה, נכון? כן. יפה. יש אנשים שהמקצוע שלהם זה לרמות אחרים. והם מתפרנסים לרמות אחרים. אז אתה הולך לאיזה... ואפילו הם אומרים פורמלית, אני ארמה אותך ואתה לא תדע. עכשיו הם לוקחים ממכם כסף על זה, קוראים לזה קוסמים, נגיד, אוקיי? אם אתה רוצה מישהו שקורא מחשבות, לבדוק אותו, אל תגידו, רימה אותי, כאילו שהוא רימה אותך. זאת אומרת, לך אליו עם מישהו שיודע לעשות את זה, ושהוא יבדוק אותו. אם בינתיים עד כה לא התרחשו מקרים, או לא ידוע על מקרים שתרחשו שאנשים שזה המקצוע שלהם, שהם הצליחו לקרוא את המחשבות שלהם. זה לא קרה. תמיד שמישהו שמבין באיך עושים את זה, כשהוא מתקרב להוא שקורא מחשבות על זה, זה תמיד לא עובד. איך זה, למה זה קורה? לא יודע, אני לא ניסיתי, אני... אז תבדוק, תבדוק, תבדוק בתיעוד, בתיעוד, תמיד שהפגישו בין ה... בין ההוא שיודע איך עושים את הקסם, למחשף, תמיד המחשף לא הצליח לחשף. למה? אתה חושב שזה סתם? לא, אני לא חושב שזה סתם. אז אפשר להגיד, כן, זה במקרה, אין לי, אלוהים לא מתגלה אליי כשיש מישהו שעוד איך אני מרמיע, אתה מבין? אבל בסדר. אז למה זה לא מצליח? מה שאני בעצם בא להגיד, שגם אם אתה תלך למישהו שיקרא לך את המחשבות, זה אומר שאתה חושב שהוא קרא לך את המחשבות, אתה לא יודע איך הוא עשה את זה. אם אתה רוצה להיות בטוח שהוא יודע לקרוא מחשבות, יש אנשים שזה המקצוע שלהם, כמו שאתה לא מבין בלהרכיב מטוסים, ואתה לא יכול לתת אישור אם המטוס טס או לא, אתה לא יודע, אישור ראיתי אותו טס 100 פעמים, זה אומר שהוא לא התפרק פעם אחת, אתה לא מרכיב מטוסים, אתה לא מבין במטוסים, יש מישהו שיש לו בדיקה, הוא יודע איך בודקים מטוסים. יש אנשים שהם יודעים איך לבדוק תופעות לא טבעיות, שהם התמחו בזה, בדקו את זה, חקרו את זה, יש אנשים. שהם יבדקו, שהם יביאו אישור שזה קרה, אז נאמין, אין סיבה שלא נאמין להם, בינתיים, חשמל אמרו לך שעובד, עובד, עד כה עבד, נכון? עכשיו שהוא, עכשיו המדע עובד, תמיד עובד. עכשיו, יש דברים שהמדע אומר, אולי זה יעבוד, וזה אולי עובד, אבל כשהמדע אומר שזה יעבוד 100%, זה תמיד עובד 100%. אם הוא אומר שזה יעבוד 100%, אתה מבין? כי עכשיו, כשהמדע יגיד שזה התופעות האלה קיימות, אז נאמין, למה שלא נאמין? יש, אין סיבה לא להאמין, אבל בינתיים, כל פעם שהדברים האלה באו למבחן מדעי, לא עבדו. למה לא עבדו? ויש הרבה מאוד אנשים שהיו מוכנים לשלם הרבה מאוד כסף כדי לגלות שיש תופעה אל-טבעית. הרבה מאוד אנשים. תופעת אורן גלר נבדקה, לא שאני בקיא בכל מה שקרה שם, אבל בדקו אותו כל מיני מדענים. מה היו התוצאות שם? אבל עוד פעם, שים לב, זה מדענים שלא יודעים לעשות את מה שהוא עושה. כשאלה שיודעים לעשות את מה שהוא עושה, בדקו אותו, זה לא עבד. תבין, המדענים לא יודעים לכופף כפית בכוח המחשבה. אבל כשלקחו קוסם שיודע לכופף כפית בכוח המחשבה, ואמרו, בוא נבדוק, בוא, אני אבדוק אותך, אז הוא לא יכול לכופף את הכפית. אחד זה, לא מזמן היה סיפור. אחד שהתערב, ועשו לו מתקמות, והיה באחד הערוצים, שהוא לא יוכל ולא ישתה 8 ימים. הוא התערב על זה, נגיד לזה 100,000 שקל או משהו כזה. הוא זכה. נו, וזה תופעה על טבעי, זה על טבעי, זה לא אפשרי מבחינת חוקי הפיזיקה שהוא לא יכול לא להשתה. הרופא מה שהוא לא יכול, הרופא מה מקצחים, הרופא. נו, אבל חוקי הפיזיקה, אבל... ביום החמישי והזה יש... הרופא הוכיח מתמטית שלא אפשרי שהוא יחיה 8 ימים בלי לאכול? לא. לא, דיברנו על ידיעות מדעיות, לא מדעיות פיזיקה. אבל זה שמדען אומר משהו, פעם, גם מדען שאומר משהו הוא לא אלוהים. השאלה אם הוא הוכיח מדעית, הוכיח מתמטית, כמו הוכחה 1+1=2, אם הוא היה מוכיח שאי אפשר שבן אדם יחיה יותר מ-8 ימים בלי לאכול, אז או שההוכחה לא נכונה, או שהסרט מזויף.
אין אפשרות נוספת. אלא מה? הוא אמר, אני לא חושב שהוא יכול לחיות 8 ימים בלי לאכול. אמר, אז זה נתברר שיכול, זה הכל, זה לא מעבר לזה. מה שאתה אמרת, מי שמבין בתחום. הרופא כאילו אמור להיות... לא, אבל הרופא לא אמר, אבל הרופא לא, לא, אבל הרופא לא אמר, אבל הרופא לא אמר, תקשיב, הוא לא יוכל לחיות 8 ימים בלי לאכול, ואם הוא יאכול, תירה בי בראש. גם הרופא לא אמר את זה, נכון? למה? כי הרופא עצמו מבין שהוא לא יכול להוכיח שאי אפשר, זה לא הוכחה מדעית, זה השערה מדעית. אבל גם הוכחה מדעית, אני לא בטוח שאם מישהו מוכן... מוכן, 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 מוכן. כשיש לך הוכחה מתמטית של 1 + 1 = 2, אז תפוז ועוד תפוז, זה תמיד יהיה 2 תפוזים, אם לא תהרוג אותי. תפוז ועוד תפוז, 2 תפוזים, אין, זה הוכחה מדעית. תקשיב, כשיש הוכחות, זה הוכחות. הרופא לא הביא שום הוכחה, הוא לא אמר זה לא אפשרי, הוא לא הוכיח שזה לא אפשרי, אמר אני חושב שזה לא אפשרי. וכולי וכולי. הרופא נותן תרופות גם, זה לא מוכח מדעי. נכון. נו, אף על פי כן, כאילו... אף על פי כן, זה לא עובד בחלק מהמקרים. וזה באמת לא עובד בחלק מהמקרים. ובאמת, זה לא עובד בחלק מהמקרים. מזיק. לא, אני בא להגיד שאני לא יודע מה, איזה דברים באמת אנחנו מנהלים את החיים לפי ידיעה מדעי תורה. כאילו, תורה. שום דבר, רק השכל שלך שאתה סומך עליו, שאם יש פה אז זה לא אין פה, ואם אין פה זה לא יש פה. זה הדבר היחיד. זה הידיעה המדעת. זה הדבר, כן, רק מה שהשכל מחייב, שאם יש אז לא אין, ואם אין אז לא יש. זה הדבר הריד שמחויב. כל השאר זה תיאוריות. כל תלוי בדרגות. אז לפי זה מה אני יכול לבדוק נגיד? מה אני אבדוק? איך אני יכול לבדוק לפי זה מסתיקה נגיד? אז עוד פעם, באופן יחסי לשאר הדברים. באופן יחסי. תקשיב, כשמישהו אומר שיש לו יכולת, גם מבקשים ממנו להסביר את היכולת. כי אם זה אקראי לגמרי, זה גם כן לא. אם מישהו אומר, יש לי יכולת, אבל היא בכל רגע יכולה להיפסק. מה? אני אומר, נגיד סתם דוגמה, מישהו אני מכיר, לא אישית, אבל פעם הייתי בצד שלו. אז הוא נגיד, הוא היה טרקטוריסט. לא, לא משנה. הכל פנים ה... בן ארצי, נכון? כן, כן. אז זהו, אז היה מראה לזה, איפה יש צינורות, איפה יש זה, כדומה. תקשיב, חלק גדול מהמיסטיקנים האלה שרואים עתידות, בסופו של דבר הם מתו כשמישהו בא עם סכין ודקר אותם בלב. מישהו שמכיר אותם. אותו בן ארצי שרואה עתידות לא ראה שיחטפו אותו, לא ראה שאלה ירמו אותו, לזה הוא לא ראה. הוא ראה עתיד נסתרות, אבל הוא שהשכן שלו הולך לדפוק אותו, זה הוא לא ראה. לא, אבל הוא אומר ששאלו אותו את זה, הוא אומר ש... הוא סתר ממנו. לא, הוא אומר שמה שאלה עצמו הוא לא מסתכל. זה שאומר. הכל בסדר. אז... מה שעל עצמו לא מסתכל. אוקיי, אז נניח, אז הוא רואה נסתרות, לך תשאל אותו איך למלות את החסרונות שלך. נו, מה זה, מה יכול לפתור לך את זה? לא, נכון, נכון, אני... אז זה, נו, שיראה נסתרות. נכון, נכון. יש ציפור שיכולה לעוף בשמיים, אתה יכול להתעץ איתה? יש לה יכולת לעוף בשמיים ואתה לא יכול. נו, אז... נכון, נכון. אז מה נעשה עם היכולת הזאת? נכון, הוא יכול לעוף בשמיים, ומה עשינו עם זה? נכון. אלא מה, אז אתה מעריץ אותו, אתה רוצה להתקרב אליו, פה ושם. אבל אם אתה מבין בעיקר, גם יהיה לי את היכולת שלו, הרי גם הוא מוגבל, גם הוא פה, גם הוא שם. אז יהיה לי רצון אחר, יהיה חיסרון אחר, גם יהיה איזה רצון. אז אתה, זה בסדר, יש לו יכולת. מה, אם מישהו יכול להרים 100 קילו, אתה רץ גם להרים 100 קילו? לא, מה הקשר? מישהו יכול לטפס, לא יודע מה, מישהו יכול לקחת את הגוף שלו ולעשות שפגנט. ככה, הפוך. אתה אומר, יש לו יכולת, אני חייב גם כן. אז הוא יכול, אז מה זה נתן לו שהוא יכול? גם אם הוא יכול, גם אם הוא יכול. אבל מה זה יכול? אם היית מבין... מה זה? כאילו מה המשמעות שלה? אם הוא באמת יכול, אז הוא יכול. לא, אבל מה המשמעות שלה? זה בן אדם שיכול להרים 100 קילו, זה חוש נוסף? בן אדם שיכול להרים 100 קילו, זה חוש נוסף? לא, זה אני יכול להסביר. וציפור שיכול לעוף באוויר, זה חוש נוסף? איך אתה יכול להסביר איך הוא יכול להרים 100 קילו? יש לו שרירים נגיד, ויש לו... יתאמן ויש... אבל איך יש לו, אבל איך יש לו את זה, איך יש לו את זה? כזה וכזה, אז איך יש לו את זה? כל אדם שיש לו כמוהו, אז גם כל אדם שיש לו כמוהו, גם יכול לקרוא משהו. כן, אבל השאלה כמו התוספת הזאת היא... לא... איך... מה... איך הוא מסביר את זה? זה התוספת שאתה מעריץ. מה? זה התוספת שאתה מעריץ. לא, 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 שנייה, שנייה, רגע, חכו. איך אני מסביר את התוספת הזאת? זכוי שנוסף? תקשיב רגע, תקשיב. הבעיה היא שגם אותו אחד שיש לו את היכולת לא יכול להסביר איך יש לו אותה. זה הבעיה. הוא אומר שהוא רואה את זה כמו סרט. כן, ואיך הוא רואה את זה כמו סרט? למה גורם לו לראות את זה כמו סרט? הוא לא יכול להסביר את זה, נכון? למה הוא אף פעם לא יכול להסביר גם איך זה עובד? כי אם הוא יסביר איך זה עובד, יראו לו שזה לא עובד. אם הוא יגיד, תודה למה זה עובד? כי יש לי במוח חומרים מיוחדים שמאפשרים לראות נסתרות.
אוקיי, אז אם יש לך חומרים מיוחדים שאפשרים לראות נסתרות, אז בוא נעשה לך נסתרות שלא תראה, נבדוק למה את זה אתה לא רואה. תבין, עכשיו, בגלל שזה חלק מהמקרים לא עובד, אז הוא לא יכול להסביר איך זה עובד, כי זה לא עובד. לא, אתה הבנת מה אני אמרתי? לא, אבל הנוכל תמיד יעדיף לא לבדוק איך זה עובד, הוא גם יגיד אי אפשר לבדוק, ואם תבוא לבדוק זה לא יעבוד. למה? כי הוא יחשפו אותו. הספקות שלך... אם מישהו בונה מוצר שעובד באמת, הוא יגיד לך בוא תבדוק, וזה יעבוד תמיד. ואם זה לא יעבוד, הוא יסביר לך גם למה זה לא עבד, והוא יתקן את זה וזה יעבוד, אין פה לא יעבוד. כשמישהו בונה מכשיר טלפון זה תמיד עובד. אם זה לא עבד, הסבירו לך למה זה לא עבד. אוקיי, עובד... ויש לו אינטרס שתבין איך זה עובד, והוא גם רוצה שתשקיע בו, אז הוא גם מסביר איך זה עובד, ואתה תקנה את המוצר וזה יעבוד. אלא מה, אם הוא בא לרמות אותך, הוא יגיד לך, תראה, אני לא יודע איך זה עובד לפעמים, לפעמים זה לא עובד, זה תלוי מגלים לי, לא מגלים לי, זה תלוי תבדוק אותי, לא תבדוק אותי, וגם הוא לא יודע איך זה עובד. אז מה נעשה עם זה? אם הוא לא יכול לסמוך על זה שזה יעבוד אצלו, למה שאני אסמוך עליו? אני אגיד, אתה יכול לסמוך על עצמך שזה יעבוד אצלך? הוא לא יכול, הוא בלילה לא ישן בשקט, כי גם הוא עצמו, תראה, כשהוא לא יודע איך זה עובד, אז גם הוא לא יכול לסמוך על זה. אם לדוגמה נגיד, אתה בונה בית, ואתה יודע איך הוא עובד, אתה יודע שיש חוקים מסוימים, אז אתה בלילה ישן בשקט, אתה אומר, פה לא ייכנס גשם, אתה יודע את זה. אבל אם הוא מסתיקן שורה נסתרות, והוא לא יודע אבל איך הוא רואה אותם, הוא רואה אותם, והוא לא יודע איך הוא רואה. בלילה שהוא הולך לישון, הוא יכול לישון בשקט, לסמוך על זה שורה נסתרות? לא, כי גם הוא לא יודע איך זה עובד, ואם פתאום זה ייפסק, זאת אומרת, בסופו של דבר, מה זה עזר לו? כי הוא לא יודע איך זה עובד. עכשיו, מה אתה חושב? שהוא באמת חושב שזה עובד? אלא מה, הוא צריך לשכנע את עצמו שזה עובד, כדי שיהיה לו קל לשקר אחרים שזה עובד. אבל גם הוא לא חושב שזה עובד. אתה רוצה לראות כמה דברים במשך היום, כל רואי הנסתרות האלה לא רואים שעושים להם? במשך היום, כמה דברים מרמים אותם הם לא רואים במשך היום? אותם ואת חבריהם, את מי שאתה רוצה, לא רואים מלא דברים. עוד לא בא מיסטיקן שאמר ראיית עתיד, ואמר ואם לא, על דבר שאפשר לבדוק אותו יש או אין, אמר ואם לא, אז הוא מוכן למות. למה לא? כי הוא לא בטוח. הוא גם מספק, הוא לא בא. כי אפשר לפתח את היכולת האינסופית עד הסוף שלה. עכשיו אני חוזר ואומר עוד פעם, אני מסביר עוד פעם, אוקיי? אם בן אדם חושב שאם יהיה לו יכולת מסוימת, אז יהפך אותו להיות מאושר ויתן לו להיות אלוהים או מה שזה לא יהיה, אז הוא מתעסק בדברים האלה. אבל אם בן אדם היה מבין שבסופו של דבר זה אתה מול הרצון שלך, והרצון שלך, לא משנה מה יתנו לך, ירצה לשנות את המציאות, וכו' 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 וכו'. אז הוא אומר לך, יש שם מישהו שהוא יכול לתת לך לקרוא מחשבות. אין, תשתה כוס מים ואתה קורא מחשבות. הוא אומר, אבל מה זה ייתן לי שנקרא מחשבות? אם באמת היה בן אדם, היה לו שכל, אז הוא אומר, אבל מה זה ייתן לי שאני אוכל לעשות את זה? מה זה ייתן? והוא כבר רגע אמרו את החסרונות שיצא מזה.